אוקיי, אז מה נשמע את ברוכים הבאים לפרק של... איך אני אומר את זה? פוקימון גו עם צ'יטים. אז לקחתי עניין והחלטתי להוריד את הצ'יטים האחרים. אז כמו שאתם רואים, יש לי פה את הג'ויסטיק, אך זה לא ג'ויסטיק, זה כאילו חצים. רגע, בואו נראה. יש לי בינתיים כמה ביצים, 4, ואני מחכה שיהיה לי ביצה של 10. פתאום מופיע לי שתי איבי, אני די רוצה לפתח אותו לג'ולטיון. כי מי שלא יודע, ג'ולטיון זה הברק, אני הכי אוהב את הברק. אני אשחק בחשבון של חבר שלי, כי החשבון שלי ששיחקתי בזה, זה לא פעם ראשונה שלי שאני משחק בזה. החשבון שלי ששיחקתי עם זה, אז הוא כבר ברמה 20. אני התחלתי לחבר שלי רק עכשיו. הוא לאדיטו, גם לא פרס לאדיטו, so what. אוקיי, כמה XP. קרוב לפה קלפרין. לא נורא, יש פה גם את ה-IV הזה. גם 42 CP. אז אין לו פה, יש לו פוקימון הכי שווה שלו, זה הטורס, זה כאילו השור מוזר. אני עכשיו נמצא בסן פרנסיסקו, זה בדרך כלל נותן בן רק בערבים, אבל זה וואט. כן, יאללה. אני לא רוצה להפעיל את המצלמה. אז רגע, יש לי פה כנפרים. התחלתי לו לפני כמה ימים, ולא שחקתי לו בזה הרבה זמן. יש לו פיקאצ'ו, כי הוא התחיל את המשחק עם פיקאצ'ו. כאילו, שהפעלתי לו את הצ'יטים, אז איבי וקלפרים. רגע, אני רוצה את האיבי, בשביל לפתח אותו. אני אחזור לכם עוד שנייה. אוקיי, אז תפסתי את קלפרים. שמונה ואחת הכי חזק שלי. איפה שזירה עצובה, כפי שאתם רואים. רגע, יש פה ווידל, אני אחזור לכם עוד שנייה. כמו שאתם רואים, תפסתי אותו. תקשיב, כל פעם שאתם תלכו לאום, אז אתם תמצאו מלא סקווילטלים. אם אתם ממשיכים קדימה, אתם תגיעו לים, שבים אתם תמצאו פוקימונים שווים, אני חושב. יש פה ג'יודו. גם סיידר, קרוא סוואט. כן, אם אתם מתרחקים, אז זה נותן לכם בן. כאילו אם אתם מתרחקים יותר מדי, אז זה נותן לכם בן. רגע, עוד ביצה, אני רוצה לשים ביצה של 10. לא, אין לי. אבל טוב, אז בוא נשים ביצה אחת. בוא נעשה רק בגלל שאני מתחיל, אני אשים ביצה של 2. אוקיי. יש פה מלא מג'יקארפ. אני עכשיו נמצא בסן פרנסיסקו, אוקיי? רק בלילה זה יכול לתת לכם בן. פה יש לי קצת לגים, אני אחזור לכם עוד שנייה. אוקיי, אז חזרתי. אוקיי, אני שכחתי רגע ללבל 4. הנה. כמו שאתם רואים, יש לו פיקאצ'ו. אין לו את הבאדי, כי באנדרואיד לא התקינו את הבאדי.
עם הצ'יטים האלה. אופה, אקסטיוט. וואי, הם די נדירים אם אני לא טועה. כאילו, הם די סופר נדירים בערך. הם עשו את הפוקיסטופ. קיבלתי ביצה, וגם הנה אתם אקסטיוט 72 CP, לא נורא. הם כנראה יהיו השניים הכי חזקים שלי. אקסטיוט, מי שלא יודע, הם מתפתחים לאקסטיוטור, איזה מין עץ כזה. רגע, אתם תראו כשהם יוסיפו. רגע, חכו. אוקיי, הנה עכשיו אתם תראו. שאין כבר סתם. הנה רואים זה. אוקיי, אין פה כל כך פוקימונים שווים כמו שאומרים, אבל עדיין בשביל דרטיני נייס. אופה, לא סיבת שהוא קרוב אליי. רגע, אני קיבלנו ביצה של אני לא חוק, גם קיבלתי. הנה דרטיני. מי שלא יודע, דרטיני זה האבולוציה הראשונה של דרגונייט. דרגונייט זה התפתחות הסופית של דרטיני. דרגונייט די קשה להשיג, מאוד קשה. מי שמצא אותו בערך ברמה 20, כי היה לו את האולטרה. הנה רואים הוא ליד הארק, כל אופה, הכי חזק שלי דרגונה. עוד מעט הוא אפילו לא יש גרוש, אני רוצה למצוא לו את סקווילטל. מנקי. אז אפשר באמת למצוא פה פוקימונים טובים. אני בסוף הסרטון. אוי, הגענו כבר לסוף הסרטון. טוב, יאללה, בואו נלמד אתכם איך לפות. אוקיי. דבר ראשון, אתם נכנסים לגוגל. אוקיי? ואתם רושמים טו אפ. הנה, את זה אתם רושמים. נשים קישור בתיאור. ואתם נכנסים לראשון. בואו נעתיק את הקישור. שאוכל לכתוב לכם. נחזור לכם עוד שנייה. אוקיי, אז אתם שמים את המערכת שלכם. אני על האנדרואיד, אתם מתקינים. יש פה גם את ה-USA, שב-USA יש כמה. יש את ה-VIP ואת זה, אוקיי? אמורים לקנות את זה? אוקיי. לא יודע, לא ביקרתי כאן הרבה זמן. האתר הזה. ואז אתם נכנסים לטוטואר. הנה, יש לי את זה. אחרי שאתם נכנסים לטוטו-אפ, אז היה לכם כמה משחקים. והכי תתנו זה, והכי למעלה יופיע לכם פה את זה. זה הפוקימון גו עם הצ'יטים. אחרי שאתם מתקינים, זה יכניס אתכם. אוקיי? ואז תצטרכו להפעיל את זה ולעשות משהו בסינית, לא משנה. ואז אחר כך אתם נכנסים, וזה לא ייתן לכם להיכנס דרך גוגל, אני כבר אומר. גם שנה ככה, יותר משנה ככה זה לטעון, כי זה לא ייתן לכם עד שימאס. אז אתם תצטרכו ליצור שחקן במועדון, בקלאב פוקימון טראנר. אחרי שתעשו את זה, אתם תצטרכו לרשום את השם והסיסמה. זהו. ואז זה יכניס אתכם. ואני לא בטוח שזה ישנה לך, ואני לא בטוח, אבל הרבה אנשים עשו את זה, שזה יכתוב, שאתם יכולים לכתוב את השם
הרגיל שלכם עם הג'ימייל, ואת השם שלכם בפוקימון גו עם של הג'ימייל שלכם, או את של המשתמש שלכם, ואז זה ישמור לכם את הכל. אני לא יודע אם זה עובד, אני לא ניסיתי את זה, אבל הרבה אנשים עשו את זה. אז זה היה כל היום, יאללה ביי.